שלום שלום ותודה רבה שהצטרפתם לפרק השני בפודקאסט האש שלה. כבוד גדול לארח כאן את שכנתי שהכרתי לגמרי במקרה, כמובן אתם יודעים שאין דבר כזה מקרה. צהריים טובים, תהילה רוזנצוויג. גם שם משפחה שלך עדיין לא הצלחתי. אני קיצרתי, שיניתי, היה קשה לי להתמודד. תהילה, את הגעת לפה, נחשבת טריה חדשה בעיר שלנו. בואי שתפי אותי, מה הביא אותך לכאן? הגעתי מהעיר הגדולה, בת כפר יקרה. אפשר להגיד שמאסתי ברעש, בלחץ, בסטרס שיש למרכז להציע. אז בחרתי מקום שיהיה גם רגוע, כפרי וגם מקום של תורה. באמת הסיבה. אני יכולה להגיד לך שכשאני טיילתי בחוץ וניסיתי לגור גם במרכז, אפילו ניסיתי את חול, בסוף מצאתי את השלווה שלי. דווקא בכפר הקטן הזה שחוץ מתחנת דלק וסופר, אין פה יותר מדי מה להציע מבחינת תעסוקה ועבודה, אבל עדיין יש פה הרגישה משפחתית שאותה אני אוהבת. נחמד שהצטרפת אלינו, איזה כיף. את כבר חלק. בטח יצפו בנו רווקים ורווקות משוק המחפש, והרוצה למצוא השוק העובד, עובד על המידות, עובד על המעשים, לאהוב את עצמו, להתחדש, והכל בכדי למצוא את החצי השני בשביל ההשלמה. יש דרך והכל קורה בזמן המדויק, לא להתייאש, ושהתכנית הגיעה עד אלינו בכדי לתת לנו מספר נקודות על התחום. בואו נשמע. תהילה, קודם כל, כמה שנים את בתחום? אני נמצאת בתחום ממש ברצינות, קצת יותר משנתיים. למעשה בנשמה שלי, זה כזה מגיל ממש צעיר, אני תמיד חושבת אולי להציע אותו. כשאני הייתי רווקה, אז כן ניסיתי לעשות כל מיני חיבורים, ולא היה לי את האומץ לעשות את זה. מרגישה שזה חלק מהייעוד שלך בעולם? שאלה טובה. לא יודעת להגיד לך אם זה השליחות שלי. אני כזה מאוד מאוד זורמת עם החיים, וזה מה שאני עושה כרגע. אם זה השליחות שלי, כרגע אני עושה את זה כמו כדור שלג. את התחלת עם זה, ואז עוד אנשים פונים אלייך, ואז יש לך עוד רעיון, ועוד איזה, ואז את תעזרי רק לבחורה הזאת ורק לבחור הזה, וזה כמו כדור שלג. זה תחום שלמי שאין לב, קשה לעסוק בזה, ולמי שיש לב, מאוד מאוד קשה לעזוב. כי אנחנו כל הזמן, יש עוד מישהו שיקר לליבנו, שאנחנו באמת רוצים לעזור לו, ואז אנחנו מכירים עוד מישהו. אומרים שהשם בזמנו הפנוי הוא מזווג זיווגים. וכל מי שנרתם לעזור לו בעולם הזה, יש עליו השגחה מאוד מאוד מדויקת ונכונה. אז אם את נגעת בתחום, וכל פעם את חושבת לעצור או להפסיק, לא כל כך מהר ייתנו לך, כי את מתעסקת בעניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. אז אם את שואלת אם זו השליחות שלך, לדעתי זה חלק בלתי נפרד ממי שאת. תרצי או לא תרצי לדעתי, כי זה בהשגחת המאציל העליון עלייך. אני חושבת שזה נכון, אבל אני חושבת שכל אחד יכול לעסוק בשידוכים, הוא לא צריך להיות שדכן בכובע שלו. הרי כולנו מכירים רווקים, רווקות, פשוט תנסו, לא להתבייש. יש מלא אנשים שצריכים את ההצעות האלה, במיוחד בגילאים מבוגרים. שיש להם גם תחושה של החמצה וייאוש, עליהם הכי צריך לעזור, שהם רוצים להרגיש שמישהו זוכר אותם וחושב עליהם, קצת לחשוב על השני. יפה מאוד, חשוב מאוד. חשוב להגיד שאמרת כאילו השם מזווג דיווגים, אז השם גם מזווג את השדכן. אני יכולה לשתף אותך משהו, תהילה, משהו אישי ממני. אני לא מאמינה בשדכנים. אני לא אוהבת את הפרוסס הזה, לגשת לאדם. זה מקשה לי על התהליך הפנימי שלי, שאני צריכה לעבור מול הדבר הזה. זה כאילו מרגיש לי שזה מזרז עניינים שלא צריכים להזדרז. אולי כרגע אני צריכה להישאר בסטטוס רווקה. יש כמוך הרבה בחורים ובחורות שלא מתחברים לקונספט של שדכן. כל הזמן משווים את עולם השידוכים לעולם של התיווך. אתה מחפש דירה, אז יש לך אפשרות לחפש בעצמך, ללכת, ואולי להתפלל, לעבור ליד איזה שלט. יכול להיות שזה יעבור ותמצא שלט למחירה. יכול להיות שתשאל חבר ותשמע איזשהו שיחה שמישהו מתכוון למכור דירה, ואתה יכול ללכת למתווך ואומר לו, תקשיב, יש לי דירה, זה הנתונים, תחפש לי קונה. אז יש לך את האופציה הזאת, להישאר רווקה, ולהתפלל שאולי פעם אחת תתעקי באמצע הלילה, ואיזה בחור חתיך וצעיר יבוא מדידים, ככה לעזור לך להחליף גלגל. ויכול להיות שתפגשי אותו במכולת, ויכול להיות שתפני לשדכן, תעשי את זה בצורה יותר רשמית ולא אקראית ולא על הדרך. זה כל ההבדל. מה הקטע? זה הורס את כל היופי של המפגש הנשמתי שהיה צריך להתאבות. כתוב שבט"ו באב היו הולכים לחולל בכרמים. כן, אבל היום לא עושים את זה. חוץ מזה, זה פעם בשנה. חשוב לציין שאני שדכנית של הציבור החרדי. על כל גווניו, מחרדים שיושבים ולומדים, שתורתם אמונתם, ועד חרדים מודרניים. בדרך כלל לא תולים שלט של רווק או רווקה. זאת אומרת, מי יודע על בחור שהוא רווק או רווקה? החברים, המשפחה, והם כן מוזמנים להציע. העבודה שלי כשדכנית, אני עובדת מול אנשים זרים לחלוטין, שלא הכרתי אותם ולא שמעתי עליהם, ואני יכולה לעשות שידוכים של אנשים שאני גם לא אכיר אותם, אבל זה עדיין עובד. יפה מאוד. השם ישלח לך הצלחה בדרכך. אמן. הם קצת עושים לי רעש. אם אפשר להנמיך את קולות הרקע ברקע, אני מאוד אשמח. אני מנסה לצלם פה פודקאסט
אוקיי, תהילה, שאלה נוספת שיש לי. בתור מישהי שפוגשת המון רווקים במהלך היום-יום, כמה בעצם את משקיעה שם מבחינת, כמה האנרגיה שלך מושקעת שם, והאם באיזשהו שלב את מרגישה שחיקה מהתחום? יש איזה שלב שזה מגיע, די, אין לי כוח, אני סוגרת את הטלפון, די, תשחרר אותי מהקוקו הזה שנפל עליי נגיד, כן, סליחה מכבודכם. כן, העולם שלנו מלא במשוגעים. השאלה שלך היא בעצם מחולקת לשתי שאלות, אם לא יותר. אני בהתחלה הייתי ממש כמו זומבית, שממש הייתי חולמת על שידוכים, ולהתקשר ולזה, ולשלוח מייל, ולשלוח הודעה. ברור, זה נכנס לתת מודע חופשי. אבל היום זה כבר נהיה לי כבר כאילו זה עובר בצד, באמצע המקלחת. יואו, לשדך אותה ולשלוח הודעה, באמצע המקלחת זה הכי. מוצא שבת למשל, ששבת שלמה, אני מתבשלת עם רעיונות. אז שמוצא שבת זה יום עמוס. האם יש שחיקה? אז התשובה היא בהחלט מאוד כן. המון פעמים אני אומרת לה תמידי, תעזבי את התחום, זה נורא מתסכל. ובואי תפתחי את הנושא. למה להיות שדכן זה נורא קשה. זה באמת להיות עשוי מחומר אחר. זה יכול להיות להציע את אותה הצעה 3 פעמים, בסוף הם יצאו. זה עובד? כן. נגיד, לא שומעים חצי-חצי. אשכנזים לא שומעים חצי אשכנזים. מה זה לא שומעים? לא שומעים הצעות של חצי אשכנזים. לא שומעים, אוקיי, הצעות. יש להם בעיות שמיעה. לא הבנתי, אמרתי, אולי שירים. יכולה להיות קרצייה, משפחה שאומרת לי, אני לא רוצה חצי-חצי, עכשיו אני קולטת מתי זה לא באלף רבתי, ומתי זה לא, כרגע לא מתאים לנו או לא, ואז אני כן יכולה להציע הצעות של חצי-חצי, וזה בהצעה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, יסכימו לשמוע, ובאמת יצאו שידוכים כאלה שבהתחלה זה לא היה נשמע סגנון. אני צריכה לרדוף אחריהם לפעמים, כאילו נגיד אפילו שידוך באמצע, כבר הצעתי את ההצעה, פונים לעשות בירורים אחד על השני, והצד השני מחכה לתשובה, ופתאום הם נעלמים. אז אני צריכה לזכור, להיות גם מזכירה, לפנות עליהם אחרי יום, יומיים, 3, נו, יש לכם תשובות, התחלתם לברר, משהו. זה מתיש. זה מתיש מאוד. היום רווקים מגיעים עם רשימת מכולת, ויודעים בדיוק איך הבן בת זוג שלהם צריכה להיראות. ואם זה לא עומד בקריטריונים, X. אין גמישות. אין זאת אומרת, גמישות. הם אומרים לי, מה זאת אומרת? נגיד, בחור אומר, אני אתחבר לבהירות. כאילו, זה הקריטריון שלך. אם האישה בהירה, עכשיו, אני לא מדברת איתך על קהה שבאה מאפריקה, אני מדברת איתך על ישראלים, כן? קצת שדופה או קצת בהירה יותר. עזבו אתכם שהוא בעצמו לא בהיר. הם סוגרים לעצמם את הדלת. עכשיו, זה יכול להיות בהירה, זה יכול להיות עניינים שטותיים, כמו גובה. גובה זה שטותי? גובה זה לא שטותי. לבחורה 1.73 גובה זה שטותי? את יכולה לקחת בחור 1.73. מי החליט שבחור צריך להיות בגובה 10 סנטימטר לפחות יותר? יש לך בחור חתיך, בחור זהב, כל משפחה טובה, אבל הוא בגובה שלך. קשה לי. את פוגשת אותו ברחוב, והיית רואה כמה הוא חתיך. לא מפריע, תהיי יותר לא גבוהה הייתי ממנו. מסתגלת עליו אם הוא לא היה גבוה. את רואה אותו יושב. באנו לבדוק שהכל בשליטה והכל בסדר, מסתבר זה לא הקליט את כל החיזוק על רבנו ועל תורה קפ"ח. אולי אפשר להגיד שזה מניעה. זה היה מניע, אני לא יודעת למה המידע הזה לא היה צריך להגיע אליכם בשלב הזה. נשתדל לייצר את זה מחדש יש מלא בהמשך. מניעות, וצריך לא לוותר ולעשות את זה שוב. וגם הזבובון הזה שלא רוצה ללכת. אחי, אתה מוכן לשחרר אותנו? אנחנו רוצים פה לדבר דברי אמונה וחיזוק. יש לי שאלה נוספת. במידה ויש לי איזושהי רשימה בסיסית לגבי החצי השני שבו אני מעוניינת, על איזה פרמטר לדעתך אסור לי לוותר? כן, אז כולנו יש לנו איזה חלומות, רצונות, זה דבר שהוא בסדר ונורמלי, אנחנו לא אמורים להתחתן עם כל אחד, על מה להתפשר ועל מה אסור. מציאת חן. מציאת חן, הרבה באים אליי עם רשימת מכולת, בדרך כלל זה בחורים, איך הבחורה צריכה להיראות, איזה משקל, איזה גובה, איך הפנים שלה, איזה צבע והכל. אהבה זה לא משהו שקונים, זה משהו שמייצרים. אתה רוצה מישהי שנראית כמו שחקנית בסרט, אל תגיד שזה הטעם שלך. כי טעם זה דבר שהוא משתנה, ואנחנו אוהבים אנשים שאנחנו אוהבים את האופי שלהם, אז אנחנו גם נאהב את החיצוניות. זה טעם נרכש יפה, מעניין. ומידות טובות, ביראת שמיים. 3 דברים. בדרך כלל בן אדם שיש לו יראת שמיים, זה יגיע עם מידות טובות. אז לכן זה 1+1. אתה לוקח מישהו עם יראת שמיים, באמת, לא כלפי חוץ, אז גם עבודת המידות אוטומטית תשתפר. אשתדל לשים לב לזה גם אני בעצמי. תודה רבה, באמת, תהילה. רגע, את הבכורה? אני הבכורה. כולם מחכים לך. מעכבת פה שיירה. אוקיי, אנחנו ממשיכות כי היינו פה במסע על הזבובון. יש לי שאלה אחת, במהלך סשנים, בתור שטחנית, האם יוצא לך גם לחבוש את כובע הפסיכולוגית? ודאי.
לגמרי. בוא נתחיל ככה. אני מטפלת ברפואה משלימה, יותר מ10 שנים נמצאת בתחום. תמיד היה לי את המקום הזה, שאני שואלת אישה, כואב לך משהו, אז תמיד אני שואלת אותה איך היא מרגישה. אז גם בשידוכים, אפשר להגיד שרוב הבחורים והבחורות צריכים איזשהו קצת לפתוח את העיניים. אין מה לעשות, כל עיסוק בציבור הוא סוג של עבודה בנפש. בהחלט. וזה מחויבות לא פשוטה לגשת ולעבוד עם נפשות בכל תחום, גם אם זה אפילו להיות ברמן שאתה עובד כל היום ופוגש אנשים, וגם אם את שטחנית, הכי פשוט, ביום יום שלנו היא פוגשת כל כך הרבה נפשות, כל כך הרבה נשמות, ויש לנו שם תמיד את העבודה הזו של הפנים על פנים לחייך, להאיר פנים, ממי את עצובה, את רוצה שתף, תני לי מילה, תני לי פה. זה מאוד נחמד שהם יכולים למצוא אצלך גם את הפסיכולוגית, שאצלם אולי הם יכולים לפתוח מעט יותר את הלב, מה שהם לא יכולים נגיד לפעמים לעשות מול ההורים או מול חברים קרובים, כי זה יותר אישי. זה לא קשור אליי כשטחנית דווקא, מאז שהייתי בחורה צעירה, אני המשכת אליי כמו כותל. לא תמיד זה נחמד התפקיד הזה שכאילו לכאורה לא בחרתי בו, למרות שאני יכולה להגיד שבתת מודע אני כן מושכת את זה. ראיתי גם על זה הסבר פסיכולוגי שאנחנו מושכים את זה אלינו. בוודאי. אנשים מזהים את הפוטנציאל שלי בתור כותל נוח. ככל שאני יותר מדויקת עם עצמי, זה מגנט אליי את האנשים שבאמת אני יכולה לעזור להם. אני מדברת עם המון גברים, ויש כאלה לא, חמוד, אתה צריך עזרה, אני טכנית, אז לך תחפש מטפל, זה לא התחום שלי. יפה, לפעמים צריך גם את הקונקרטיות הזו ואת הצבת גבולות, לדעתי זה מאוד חשוב בתחום שלך הצבת גבולות, בכל תחום. טוב, תהילה, יש לי עוד דף שלם של שאלות מסודר, אנחנו לא נספיק הכל היום, אבל אתם תמתינו יפה יפה כמו שאני הולכת לשבת על הכיסא הזה עד הרגע הבא שהיא מגיעה. תודה רבה שהייתם עד פה איתנו, בעזרת השם בעוד שבועיים או 3 או פחות או יותר יגיע גם הפרק השני. תודה רבה, היה לי מאוד כיף ומאוד משמח, את כבר התחלת לסדר לי את המוח ועוד לא הגעתי בכלל לשאלות העמוקות, אז אנחנו נמתין לפרק השני. השם יצליח דרכך, בעזרת השם בזה ובבא.